אמא, אמא, מה נשמע? בסדר, מה קורה? מה את עושה? בשלט, יום ראשון, את יודעת. גידי, אולי את ספונטנית סוף סוף? בא לי לקחת אותך ליום כיף והתפנה לי הזמן. מה את אומרת? מה זה יום כיף? יום כיף, בצימר. עכשיו? מה עכשיו? עכשיו, אני באה, תתארגני, באה לקחת אותך. גם ככה אין לך מה לעשות. אז מה, תזרמי? טוב, תגידי, ומחר? אז אולי מחר? יום שני, אני אלך לאמא שלי, קבוע. ושלישי? אין, אנחנו לא נקבע את זה, זה לא יעזור. יום שלישי? יש לי עבודה, אבל למה אתם מרגע לרגע כבר? לא מרגע לרגע, בסדר, אז לא היום, לא מחר, לא יום שלישי, יום רביעי. הבנתי, טוב, אני לא, אין, לא, לא נצליח אנחנו לעשות יום כיף בחיים, את אני. את יודעת מה? בואי אני אגיד לך משהו, הכביסות שלך של עכשיו יחכו לערב, ותהי ספונטנית, ותתלבשי, אני באה לקחת אותך. טוב, טוב, אמא, הכל יחכה לך בערב, יאללה, ביי, תתלבשי.